חזרנו, וואו, יצאתם, ראיתם קליפים, בטח הלכתם לפרסומות, מעניין, בינתיים הצטרף אלינו לאולפן השקוף, חבר יקר שגם משדר ברדיו לב המדינה, רדיו לב המדינה 91 ו-93.3 FM. אם בא לכם. אם בא לכם, תעשו כפיים וכבוד לאלון מורדו. זה קטע, אני מוחא כפיים לעצמי. אלון מורדו. אלון, זה בסדר מבחינתך שאני שוכבת? כן, אני משכם לגמרי, אני צריך לקסר אותך, סליחה. אפשר לומר מלך הסצנה של הרמיקסים? מלך לא, אתה יכול לקרוא לזה אולי... תשמע, אוסף רביעי, אוסף הרמיקסים של ישראל, של אלון מורדו. נכון. זה, אני לא חושב שיש עוד מישהו שהוציא ארבעה אוספים של רימיקסים. החמישי בדרך. חמישי בדרך, אתה מבין, אתה אומר לי גם, כאילו, באמת... אני יודע, מי יודע כמוך? בוא נה, אתה מכתיב פה את כל הרמיקסים שהכי מנוגנים בכל דנס בר אפשרי בארץ, ואפילו גם בחול. תראה, אני אסביר לך משהו. לפני 8 שנים שהתחלתי את כל הנושא הזה של לעשות רימיקסים בישראל, רצתי אחרי אומנים, אומנים, מנהלים שלהם, רצתי אחריהם, וביקשתי הקפלות. הקפלה זה הרצועה של השיר. הקפלה זה רק הווקל, כאילו השירה, תעשה רגע. בלי המנגינה. זאת אומרת, מה נשיר? מהפך, עשית בי מהפך. לא, מה שרתם כל היום? זה אני. אז רגע, רגע, יש לי חידוש. שמעתי את אייל גולן שר בהופעה, אתם אני. הגדול. זה ישר לו. אז בעצם מביאים לך, היית רץ אחרי המרגנים לבקש... רצתי אחרי כולם לבקש הקפלות. רק את השירה של הזמן. אנשים לא יודעים מה זה הקפלה, חשבו שזה שוקולד. אמרו, מה הקפלה, מה הרעיון? כן. אז הסברתי להם שאני צריך את זה ואת זה, ופה ושם, ורסנו והתחלנו, לאט לאט התחילו להצטרף כל מיני יוצרים, כל מיני אנשים ש... אבל רק של מוזיקה מזרחית? לא, לא, הכל, הכל, כל מה שמושר בשפה העברית. אוקיי. כל מה שמושר בשפה העברית, לאט לאט הצטרפו אנשים ו... בעצם את התוכנית התחלנו מאפס. כאילו, כשהתחלתי את התוכנית ברדיו, לא היה לי חומר מספיק לשדר שעתיים. מתי זה היה? לפני כמה זמן? לפני 8 שנים בערך. וואה. 8 שנים, והיום, אני אפשר לומר שאני ממקימי הסצנה. אני חושב שאתה לא ממקימי, אתה המלך. נושא הדגל. המלך של הרימיקסים בישראל. מלך יש רק אחד. נכון, אתה צודק. נה, נה, נח, נח, מאומן. מה רציתי לשאול אותך? בהצבעה. כן, אתה עם הכחול. לפני שנשמע, יש איזה שירים שכאילו הם לא כל כך התפרסמו כשיר רגיל, ופתאום הגרסה נתנה להם איזה מינוף? הקטע של רימיקס, אז אחלה שאלה דרך אגב. עבדתי את זה לא מאחל של הדעה. שמתי את זה פה. מובנונו. יש המון שירים שיוצאים בגרסת הרדיו שלהם ולא זוכים בהצלחה. זאת אומרת, השיר הרגיל, העיבוד שלו הוא על הפנים, אפשר לו. מילים עדינות. כמו מה למשל? יש שיר של אודי דוד, שיצא לפני איזה 3-4 שנים. אני בן אדם, השיר הרגיל. לא יכול להיות איתך יותר, אני לא מבטר, עלינו הפעם, לא יכול להיות איתך הלילה. בן אדם. יפה. דבר באומנה. יוסה קול שני, שמת לב, בן אדם. אז השיר הרגיל, לא הצליח בכלל, זאת אומרת, הוא הגיע לרדיו וישר נכשל, זאת אומרת, אף תחנה לא ישמיע אותו. 4 חודשים לאחר מכן יצא גרסת הרימיקס, ומשם הוא נהיה להיט מועדונים, זאת אומרת, המועדונים הקדימו את הרדיו, זאת אומרת, הוא התחיל מנוגן במועדונים, ומשם הוא הגיע לרדיו. יש המון שירים, כמו למשל אורי בנאי, הזמנה לחתונה, זה גם משהו ש... נכון, איך זה? הזמנה לחתונה. זהו, זהו שאתה יודע. אבל אני רוצה להגיד לך שהשיר שלי למשל, תלם אוהבים. תלם אוהבים, נכון, זה גם דוגמה טובה. הוא הצליח, גם הוא היה קליפ בערוץ 24. אז השיר עצמו, נכון, השיר עצמו, הוא הצליח בזכות הגרסת רימיקס. הרימיקס דחף את השיר. זאת אומרת, יש המון שירים, קחי למשל את זה אני. איפה אפשר לשמיע את השיר הזה? רדיו, רדיו וזהו. אי אפשר לשמיע אותו באירועים, אי אפשר לשמיע אותו במועדונים, בשום מקום. ברגע שהוא מקבל גרסת רימיקס, אז ישר, אתמול לך אגב, איפה היית בליל הסדר? אין לי מושג. לפני שנשמע... הוא שאל את כולם היום, אז לא שאלו אותו. זה היה לפני 100 שנה. לפני שנשמע, נספר קודם כל שגם ערב-ערב אתה גם תקליטן. נכון. באירועים... לא תקליטן. די-ג'יי. די-ג'יי. של אירועים בכל פינה אפשרית, אלון מורדו, מספר 1. לך תדגן לנו את השיר, את ואני ואת פשוט נצא החוצה. החוצה? כן, נקפץ. תצאו החוצה. אנחנו הולכים לעשות מסיבה, אז אני אצא. אנחנו הולכים לעשות כאילו מסיבת דנס, ואני רוצה כאילו את כל הקהל פשוט לקפץ. אז גם נזרוק להם פשוט את הדיסק האוסף הרביעי של אלון מורדו, שיצא זה עתה לחנויות, כמו קוטנר. נגן לי. אני הולך לזרוק להם אחד. רק לראות, לראות אותם, לראות אותם. תן להם ווליום, תן להם ווליום, תן להם ווליום.
וואו, וואו, וואו. תודה, תודה. איזה יום. האמת שהגרסה... שב איתנו. לא, לא, ירם, שב. אי אפשר לשבת ככה. אפשר. הנה. האמת שצריך גם לומר שיש עוד אנשים שעושים במלאכה, זאת אומרת, אני לא לבד בתחום. לא? עכשיו אתה לבד? לא. לא, לא, אי אפשר... לא, באת לבד? אני בא לבד, אני גם הולך לבד, האמת. אבל יש עוד הרבה יוצרים שבאו והלכו במהלך הזמן. את הגרסה הזו ששמענו עכשיו של את, זו גרסה שאני עשיתי. מה שנשמע תכף זה גרסה של יוצר שנקרא דביר הלוי, שהוא גם אחד מהמובילים בתחום. יש אחד שובדתי שקוראים לו גלעד אם, שהוא גם אחד החזקים. יש הרבה חגב. גלעד אם היה פה היום? היה בצהריים, כן, ראיתי שניגן לבן ישראלי. הוא גם מוסיקאי בחסד עליון. אחלה, באמת. אנחנו נשמע רק עוד אחד, כי יש לנו לוז קצת צפוף להם. חבל, יש לי פה עוד עשרה, הבאתי, לא... הוא יכול לנגן יומיים, אין לה בעיה לבחור. דרך אגב, תיאסטו, התקשר אליה, שבוע שעבר היה בישראל, הוא התקשר אליה, ביקש את הרמיק של אייל גולן. וואלה. סתם. חשבתי לה, תכף, נב בובליל, יחד עם בעלה, הטרי, כאילו, מה זאת אומרת, אין יותר טרי מזה לפני 5 ימים. מעניין איך אתה יודע בדיוק את הזמן, את המקום ואת האירוע. כי אני... כי אתה? פתחתי את החתונה. וואלה! אני פתחתי את הופעת החתונה. עם איזה שיר? אם נשבענו, והיום כל מה ששמענו... אז כשהיא תבוא, אתה תקבל אותה עם זה? מה זה? כשהיא תבוא. כן, אנחנו נקבל אותה ונעשה לה חגיגה גדולה. מה שרת לך את הסלו? גל סינבני בדרך אלינו, איצי קאלה, אוי, את לא יודעת, אני רוצה לשיר איתך שיר של איצי קאלה. יאללה. מחפש את הדרך לליבך. מחפש את האושר. לצידך מתרגש בכל רגע לראותך נשמה תני תקווה לאהבה. מיכל זוארץ, היא אמרה שהיא, דרך אגב, אני חייב לספר לכם פה משהו קטן, אני רגב ביום צילומים לא שרה. היא לא שרה היום, זה אני! אתם אני! אוקיי, אז מורדו, יש לנו עוד שיר? עוד שיר? יאללה. נגן לנו. אני הולך לשם, אתה הולך, אתה יוצא חוצה? למקום הטבעי שלך. אתה יוצא חוצה לקהל? לא, לא. חבל, היה אחלה. מורדו, אמרו לי באוזנייה שאסור לי לצאת החוצה. אסור לו להשאיר אותי פה לבד. לחלון, לחלון. לחלון. תהיה לחלון. תהיה לחלון. אלון מורדו שלנו, ולא לשכוח, כל יום שישי, בין 1-3 רדיו לב המדינה, הרדיו, אלון מורדו, מלך הרמיקסים. תודה, תודה חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה, חג שמח. תודה רבה, חג שמח. עכשיו פה נתיקח אותי. עשה לנו פה משהו על האש.